אהלן, שלום לכולם, כאן מיקי כץ. זהו סרטון קצר, איך לפתוח חשבון באמריטרייד, בברוקר אמריטרייד, לתוכנת המסחר Thinkorswim. דבר ראשון, נכנסים לאתר tdameritrade.com, זה השם של הברוקר. בדף הראשי, Open New Account. הפרוצדורה לוקחת קצת זמן, צריך לשים לב לזה, הם אמריקאים, אז בכל זאת זה ייקח זמן עד שהם ממלאים את הטפסים, מקבלים אישורים, צריך לשלוח להם או במייל או בפקס, לא להתייאש, רק לעשות את הפרטים כמה שיותר מדויקים וככה לא יהיו תקלות בדרך. Do you already have an account with us? אז including paper money, אז לכל מי שיש paper money ב-Thinkorswim, אז לסמן כאן כן. במידה ואין לכם, אז no. אוקיי, מתחילים. Your account information, זאת אומרת כל הפרטים הרגילים. זה לא חייב, אבל נניח מיסטר, מיכאל, או מה שזה לא יהיה. middle name לא רלוונטי, ממלא את השם משפחה. אין לזה חשיבות. אימייל, אני אעשה איתכם את כל הפרוצדורה כדי לעבור גם לשלבים הבאים. מכניס את האימייל פעמיים, אז צריך לסמן V, צריך פה לסמן V, I have a non-US phone number, 972-52-595. אין לי אזרחות אמריקאית ואני גם לא תושב. פה בואו נראה אם הקפיצו הודעת שגיאה. אוקיי. ארץ האזרחות, אז מחפשים, מגיעים לישראל. country, איפה שנולדנו, גם ישראל. ישראל. type of visa, none. בוחרים באופציה האחרונה. אין לנו ויזה בארצות הברית. expiration date, visa number, זה לא הוויזה כרטיס אשראי, אלא זה ויזה שהייה בארצות הברית. ופה אם יש לכם עוד אזרחות, עדיף להשאיר את זה בלי. What type of account, איזה account אנחנו פותחים, אז individual, ומה אנחנו הולכים לעשות עם החשבון הזה, אז אפשר להשאיר את האופציה הראשונה, אלא אם כן אתם ממש הולכים לסחור שם. פה זה optional, אז לא צריך לסמן, קראתי את כל התנאים, ממשיך הלאה. אוקיי, continue. שימו לב שפה בתאריך אני רושם הפוך, כמו שרושמים בארצות הברית, זאת אומרת קודם את החודש ואחר כך את היום שבו נולדנו. אז קודם את החודש פברואר והראשון בפברואר, נשוי רווק, שם משפחה של אמא לפני הנישואים, מספר ילדים, נתונים, איפה אנחנו גרים. ממשיכים הלאה, אלא אם כן אתם רוצים לסמן כתובת אחרת לשליחת המסמכים. קצת על התעסוקה, אז בהתאם למה שאתם תבחרו פה, employed, מועסק, עצמאי וכן הלאה. רצוי, כדי שלא יעלו להם יותר מדי שאלות, רצוי לבחור פה ב-self-employed, כאילו עצמאי, ואז לרשום כמה דברים על העסק. באיזה מדינה העסק נמצא, נתונים על העסק, financial information, approximately annual income, כאילו כמה אתם מרוויחים בשנה. שוב, זה לא נתונים באמת שרלוונטיים, אתם לא צריכים לעמוד בהם, אף אחד לא בודק את זה גם, אבל אל תרשמו פחות מדי ואל תרשמו יותר מדי, משהו בסגנון הזה. פה לסמן לא בהכל. אוקיי, אלה הפרטים, אתם עוברים על הפרטים, רוצים לראות שהכל תקין, ממשיכים, continue. אוקיי, כרגע אנחנו צריכים להדפיס את כל האפליקיישן, את כל המסמכים שמילינו, ויש עוד כמה ויים לסמן. בואו נעבור עליהם, print application. אחרי שתדפיסו את זה, לסמן V בכל אחד מאלה, כנ"ל גם ברביעי. לאחר מכן חתימה ותאריך. זה כל מה שקשור להצהרת מס. זה אומר שאנחנו לא foreign, זה אומר שאנחנו לא אזרחי ארצות הברית, ולכן אנחנו לא צריכים לשלם מס בארצות הברית. אז כאן אנחנו נצטרך למלא גם את הטופס הזה. 4 זה אם אתם רוצים כתובת אחרת למשלוח. כאן לחתום ואת התאריך, זה עוד טופס שאתם מדפיסים, ואחרי שמילאתם את זה שומרים אותו ואז מדפיסים. וזהו, סיימנו. אז מילינו את האפליקיישן, מילינו את ה-W8,
ולמטה רשום לנו לאן לשלוח את זה. אפשר לשלוח את זה לאחד מאלה דרך מייל, זאת אומרת דואר, תכלס, דואר רשמי, או יש פה מספר פקס, אפשר לפקסס לשם את כל הדפים. ממליץ בחום לשלוח קודם כל דף שרושם את הפרטים שלכם, דף כזה פתיחה, רושם את הפרטים ואת הטלפון שלכם והמייל, ואז לשלוח את שאר הדפים של האפליקיישן וה-W8. זה הכל. מעבר לזה מחכים למייל מהם, אישורים. במידה ויש משהו שהם מבקשים, פשוט תשלחו לי למייל או דברו איתי ואני אנסה לעזור. להצלחה.